בחודש כסלו אנו חוגגים את חג החנוכה. השיר היו היה מלך רשע נכתב בידי המשורר יצחק קצנלסון לפני שנים רבות. השיר נשכח, כמעט אבד. חברינו אשר תורם גילה אותו, חקר אודותיו והכין את הכתבה הבאה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. במפגש הטלוויזיה הקהילתית שהתקיים בחנוכה קיימנו טקס מסורתי, הדלקת נרות, יין, שירים וברכות. כשישי פצר בשיר לא מוכר שמעולם לא שמעתי, חשבתי שהוא ממציא משהו, וכשהוא גם דרש שנצטרף ונחזור על קטעים בשירה, זה נשמע לי עוד יותר עזוי, אבל מאוד מסקרן. מסתבר שישי שר את השיר הזה שנים רבות בחג החנוכה בגבעת ברנר, אבל מידע על השיר לא היה לו. בתוך כך הוא איתר באינטרנט כתבה בשם סיפורו של שיר, היו היה מלך רשע, ושלח אליי. במאמר, המחברת נורית פיינשטיין מתייחסת לשיר, ונראה היה לי שאוכל לקבל ממנה תשובות. יצרתי עם הקשר, ויצאנו לרמת יוחנן לשמוע מפיה את הסיפור. קודם כל, אתם הגעתם הנה בעקבות תעלומה, אבל מבחינתי זה דבר שהוא בכלל לא תעלומה, דבר שזה שיר שאני מכירה וסיפור שאני מכירה מיום שעמדתי על דעתי. זה לא... אין פה שום מסתורין מבחינתי. את השיר הזה למדתי מסבא שלי. היו היה מלך רשע, ומונים מלך רשע, חרבו חדה ומלוטשה ומלוטשה, חרבו חדה ומלוטשה ומלוטשה, אנטיוכוס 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 אנטיוכוס. השיר למזלנו נדפס בתוך ספר שיצא כבר ב-1918, ספר של יצחק קצנלסון. המשורר יצחק קצנלסון, מחבר השיר היו היה, היה בן דורם של גדולי המשוררים שלנו, חיים נחמן ביאליק ושאול צ'רניחובסקי. הוא התגורר בלודג' שבפולין, והיה מורה בבית הספר המשפחתי שבו שפת הלימוד הייתה עברית. הוא חיבר שירים, יפים עלילות בכנען, גילו הגלילים, שירים על ארץ ישראל כאילו התגורר כאן, מחזות וגם שירי ילדים. הידוע בהם הוא 5 שנים על מיכאל. השיר מזכיר לרבים ובכללם גם לי את חוויית התחלת לימודנו בכיתה א', אפילו שהדבר היה לפני שנים. שלושה היו לך. אני יכולה לספר לכם באמת על גלגולו החדש של השיר. כשסבא שלי עלה לארץ, הוא הגיע לקיבוץ שפעים, ובשנת 52 המשפחה שלנו עברה לרמת יוחנן. בן הצעיר שלהם נכנס לגן רימון ברמת יוחנן ואמר לגננת שלו שלאבא שלו יש שיר לחנוכה שאף אחד חוץ ממנו לא מכיר. אז היא אמרה, יפה מאוד, אתה מוזמן להביא את אבא שלך לגן, שנכיר גם אנחנו. וסבא הגיע לגן ועשה מה שהיה עושה דודו המשורר בגן שממנו הוא בא. הוא היה מתיישב ביניהם ושר להם משירה ומספר להם סיפורי תנ״ך וממחיז איתם המחזות, והם היו
הם מעידים שהם נשבו בקסמו. אז ממש באותו אופן סבא שלי הגיע לגן רימון, התיישב בין הילדים והתחיל לשיר איתם את השיר הזה. הגננת ראתה כי טוב והציע שאת אותו שיר סבא שלי יבוא וישיר במסיבת חנוכה של הקיבוץ, שמדליקים ביחד נר ראשון של חנוכה. ומאז מדי שנה הוא היה שר עם ילדי כיתה א', והשיר הזה מושר כבר 60 שנה ברמת יוחנן. אז אם אומרים שמסורות נמדדות במבחן הזמן, אז השיר הזה הוא כבר בהחלט מסורת קיימת. הוא מובנת מאליה, לא צריך הרבה לשאול אם שרים השנה את השיר או לא. זה ברור שהוא חלק מהתוכנית. כולם! מי אנטיוכוס, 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 בעל המקדש, הנה מי כמנובה, הנה מי כמנובה.